ערב טוב. הנושא שלנו יעסוק היום באסטרולוגיה, אם נקרא לזה השקפה כלפי החודש שבו אנחנו נמצאים, חודש טבת, מזל גדי. כמובן שהוא לא יתייחד אך ורק כלפי המזל הזה, שאחד שאיננו בן מזל גדי יגיד מה הקשור הזה נוגע אליי, או אם הנה אשתי או חברה שלי לא מזל גדי, אז מה זה נוגע לחיים שלי. אנחנו נראה שבעצם כל אחד מאיתנו, ברגע שהוא נכנס לתוך האווירה הזו של החודש, שנקרא חודש טבת, הוא בעצם סופג את האווירה שבחודש שבו הוא נמצא. ולכן אנחנו נראה מה העבודה הרוחנית, המרכזית במהלך החודש הזה, שכל אחד מאיתנו במהלך החודש יפגוש ניסיונות כאלה ואחרים בתחומים שונים, אבל אנחנו נראה שהניסיון הממוקד ביותר יהיה בתחום הזה. לכן אנחנו נקבל היום בלילה מעט כלים, כוחות, כיצד להתמודד עם האתגרים הרוחניים האלו, כיצד להתייחס אליהם, ונראה אם אני יכול לשנות את המצב שלי, או חס ושלום אולי לא. ביהדות אנחנו יודעים שכאשר משחק החיים של האדם נגמר, אי אפשר עוד לשנות. גם אם אני מאוד מאוד ארצה, אבל אחרי 120 שנה, האדם כבר לא יכול לשנות את המידות שלו, את המציאות שלו, את כל מה שקשור אליו. אבל השאלה שאנחנו נעסוק בה היום, אני מבין שאחרי 120 שנה אני לא אוכל לשנות. האם אבל בזמן שאני כן חי, אני כן יכול לשנות? או שבעצם הכל קבוע מראש, מעין דטרמיניזם מסוים, שבעצם האסטרולוגיה טוענת שאם אני אדע את הקונסטולציה של הכוכבים ברגע נתון, אני אדע בדיוק מה יקרה איתך. וממילא גם איך תגיב לדברים האלו. האם זו גם דעת היהדות? כמובן שהנושא שלנו היום הוא לא אסטרולוגיה בפני עצמה, ששם ודאי אנחנו רוצים לנתח את הנושאים הללו. אנחנו נתייחס אלינו באופן כאדם הפרטי, כאדם הפרטי שעובר קשיים בחיים, כאדם הפרטי שבעצם נולד עם כל מיני נטיות כאלה ואחרות, כוחות רוחניים כאלה ואחרים, חלקם חיוביים, חלקם שליליים. אין אחד שהוא לא מורכב מכל הקונסטולציה הזאת, עד כדי כך שכתוב בספרים הקדושים שישנם 70 כוחות לנפש האדם. חלקם כוחות טובים, חלקם אולי פחות, ביהדות זה נקרא מידות. והיופי במידות היא שאין מידה שלילית לגמרי, אלא החוכמה היא לשמור הכל במידה. החוכמה ברוקחות זה לדעת לרקוח את התרופה הנכונה ואת המינון הנכון לתרופה הספציפית ולמחלה הנידונת. ולכן, אותו דבר לגבינו. אנחנו ננסה לראות מה העבודה הרוחנית שלנו בחודש טבת. מה הניסיון עבורנו באותו חודש. ואנחנו נראה שהחודש הזה ישפיע בעצם על כל מהלך השנה שלנו. חודש הוא רק פרק, נקרא לזה חלון, השקפה כלפי מה שאדם עובר במשך השנה. אבל ודאי שזו אינדיקציה לכל השנה, האם אני יכול להשתנות או שאינני יכול. האם זה מעין דטרמיניזם מסוים, או שוודאי הכל בבחירתו של האדם. ספר היצירה, שהוא בעצם ספר הקבלה הקדמון ביותר שאנחנו מחזיקים ברשותנו במסורת היהודית, הוא מיוחס עוד לאברהם אבינו. ספר היצירה יש לו חלק שהוא מדבר על החודשים, על המזלות השונים, ואני מצטט לכם מתוך ספר היצירה והוא כותב כך. הקדוש ברוך הוא המליך אות עין ברוגז, גדי בעולם, וטבת בשנה, וכבד בנפש. זאת אומרת, ספר היצירה בעצם מנתח את החודש לארבעה מרכיבים שונים. ישנה אות, אחת מה כף בית האותיות של הלוח העברי, שאחראית בעצם על החודש שלנו. החודש שלנו מאופיין, נברא על ידי האות עין. תכף נתייחס אליהם ולהבין מה המשמעות לגבינו. מה העבודה הרוחנית של החודש הזה? אומר ספר היצירה, המליך עין ברוגז. תכף נבין מה זה רוגז. גדי בשנה. לכן המזל שאחראי על חודש טבת הוא מזל הגדי. נדבר תכף, נגדיר אותו בדיוק מהו, מיהו, מיהו האנשים שהם הגדיים הטיפוסיים, וגם לא מי שנולד דווקא בחודש טבת הוא מזל גדי, מכיוון שעל פי האופק שלו או על פי היהדות ישנו מזל גם שנקרא מזל היום ומזל השנה, שכל אלו ביחד בעצם מרכיבים את האדם שזה האני. ולכן הרבה מאיתנו יכולים להיות שהם גדיים למרות שהם לא נולדו בחודש טבת. אז נראה מה הגדי אומר לגבינו. מסיים ספר היצירה ואומר, וכבד בנפש. האיבר שחודש טבת אחראי עליו זה איבר הכבד. כל אותם נתונים יהוו עבורנו אינדיקציה לדעת מה העבודה הרוחנית שלנו בחודש טבת,
למה אנחנו צריכים לשים את מגמתנו, איפה להפנות את כמות האנרגיה שלנו, ועם מה אנחנו עומדים להתמודד. בחודש תווה, או בכל תקופה בשנה שנקבל איזושהי השפעה מאותו מזל שנקרא גדי. הגמרא אומרת שהכבד בגוף אחראי על המידה בנפש שנקראת כעס. הכבד כולו דם, אומרת הגמרא מסכת ברכות. זה דבר מעניין ברפואה הסינית. הכבד נקרא אוצר הדם. הכבד כולו דם. המציאות היא של הכבד, מי שרוצה להכשיר למשל כבד, בניגוד לשאר הבשרים השונים שאפשר למלוח אותם, והמלח שואב את הדם מתוכם, כבד אי אפשר למלוח כי כולו דם, לכן צריך לקרוע אותו שתיב הערב ולצלוט אותו. זו הדרך היחידה שאפשר להכשיר כבד, כי כולו דם, אומרת הגמרא. דם תמיד מייצג כוח, עוצמה, כעס, שפיכות דמים. ולהבדיל, כאשר אדם מבייש את חברו, אדם מלבין פני חברו ברבים. זה מעין שפיכות דמים, אומרת הגמרא. מדוע? כי האודם בפנים שלו מסתלק. הוא מתבייש, זה נקרא הלבנת פנים. זה כמעט כמו רצח. לכן המזל, מבחינת שבעת כוכבי הלכת שאחראי על הנושא הזה, הוא מזל מאדים. לכן אומרת הגמרא, מי שנולד במזל מאדים יהיה שופך דמים. רק זה תלוי מאוד בבחירתו. איזה מזל מאדים הוא יהיה. ייתכן שהוא יהיה שופך דמים רשע, הכוונה היא לרוצח. ייתכן שהוא יהיה שופך דמים בינוני, והוא יהיה שוחט. וייתכן שהוא יהיה שופך דמים צדיק, והוא יהיה מוהל. שאלה אותי פעם משם, מה אני יכולה להיות? מוהלת? שוחטת? יכולה להיות או מנתחת או אחות? אדם שנולד במזל מאדים, הדם אצלו מעט רותח. אבל הסכנה היא בעצם שהכבד אחראי גם על מידת הכעס. וכעס זה לא תמיד דבר חיובי. אנחנו נראה שיש שתי אפשרויות לכעס, אומר רום חזל. יש כעס חיובי, ישנו כעס שלילי. האדם שמזוהה עם הכעס זה עשיו. עשיו היה אחיו של יעקב, בנו של יצחק. עשיו היה חלק של הכעס הרע, אומרים המקובלים. יצחק היה הכעס החיובי. יצחק היה מידת הגבורה, אברהם היה חסד, יצחק הוא גבורה. זה מידת כעס, אבל כעס חיובית. עשיו היה הקליפה שיצא מיצחק. מכיוון שמיצחק יצאו שני בנים. יעקב ועשיו. עשיו יצא מעין קליפה שעוטפת את הפרי, לכן הוא יצא הראשון, כקליפה שתמיד מקדימה את הפרי, אבל היא הצד השלילי יותר של הנושא. הוא החלק של הלכלוך, כביכול, הצד הלא חיובי. הכעס בצורה השלילית שלו. לכן עשיו נקרא שעיר. הוא נולד כולו אדרת שיער, אומרת התורה. לכן שמו עשיו מלשון עשוי. הוא גמור, הוא נולד גדול. כביכול, אם אנחנו רוצים לדמיין לימינו, אם המילדת היה מוציאה את עשיו, היא קצת הייתה נבהלת, כן? זה איזה גוש שיער כזה, דובון כזה, אולי חמוד, אבל קצת אדום. כולו אדרת שיער, אמרו חז"ל. הוא נולד עשוי, שלם. לכן הוא מקבל את הר שעיר לעתיד לבוא. וגדי ושעיר זה אותו הדבר. גדי הוא כביכול הבן של העז. עז בחז"ל נקרא שעיר. לכן דבר מעניין, הר שעיר תמיד מיוצג בצורה השלילית שלו, של השטן כביכול. לכן יש מצרים את השטן דומה לעז. המקובלים אומרים שלכן לא כדאי לגדל עיזים בבית, בפרט לא עז זכר שחור. מכיוון שהוא מזכיר לכוחות הסטרא אחרא כביכול את אותו ישות רוחנית שנקראת שטן. זה השעיר, זה העשיו. זה הכולו אדרת שיער וזה תנו לי מן האדום האדום הזה, כמו שהתורה מתארת את עשיו כאדום. לא רק ג'ינג'י כצבע אדום, אלא כשופך דמים. כאדם בעל תאווה, אדם שדמיו רותחים, עצבני מאוד, כעסן מאוד. ולכן, העבודה הרוחנית של חודש טבת, של מזל גדי, לעבוד על המידה הזאת של הכעס, לשבור אותו, או לפחות לעדן אותו. אנחנו רואים בהגדה של פסח לרשע, הקהה את שיניו. מה זה הקהה את שיניו? אין הכוונה לשבור את השיניים שלו. להקהות הכוונה היא, יש סכין חד ויש סכין כהה. כאשר יש שיניים חדות, אני יכול להקהות אותם קצת, לעדן אותם, לרכך אותם. כעס, תכף נראה איך מטפלים בו בצורה נכונה, מתחילים בלעדן אותו, ואחרי זה גם שמים אותו בפינה, ונותנים לו אך ורק להתבטא בצורה חיובית. יש דרגות לשליטה על כעס, כמו כל דבר בעולם. יש גם דרגות להתעצבנות כביכול. שמעתי פעם איזה מרצה בפסיכולוגיה, שהסביר לסטודנטים שלו שיש דרגות בכעס, הוא אמר. הוא אמר, בואו אני אסביר לכם, אפילו אתן לכם דוגמה חיה.
עוברים את הטלפון, חייג מספר אקראי. עונה לו מאחורי הטלפון איזה בחור, שלום. אומר לו המרצה בפסיכולוגיה, שלום, חיים בבית. אומר לו, זה טעות, אין פה חיים, עד קשה לפה יותר. טק, מנתק לו. המרצה מסביר, רבותיי, זו הייתה דרגה ראשונה של כעס. אתם ראיתם כיצד האדם הזה מעט התעצבן. כמובן עדיין לא הרים את קולו, אבל אתם ראיתם שהוא כבר קצת, הטורים עלו לו, האודם כנראה הגיע לו לפנים, אבל בואו נשים לב לדרגה השנייה של כעס. לוקח את הפלאפון, רידייל, חיוג חוזר. שלום, שלום, חיים בבית? אמרת לך שאין פה חיים, עשה לי טוב, אל תקשה לבוא יותר, אמרת, אין פה חיים! טוב, נתקע לו בפנים. אתם כרגע צפיתם בדרגה השנייה של כעס, כיצד האדם כבר התפרץ, הרים את קולו, כמעט תשתמש בכל מיני מושגים וולגריים שאינם מתאימים לציבור האקדמיים שבינינו, אבל ממילא הוא עדיין קצת מחובר למציאות שלו, אבל כרגע תראו איך הוא יוצא לגמרי מכליו. קבלו דרגה שלישית של כעס. לוקח את הטלפון, חיוג חוזר, שלום, שלום, חיים בבית? בוא נהל פה חיים, אמרתי לך! והוא מתחיל עכשיו לברך אותו, ואמא שלך ככה, מה המקצוע שלה? מה הכל הוא מברך אותו, נותן את כל הברכות בתורה. זורק לו הטלפון בפנים, אתם כרגע צפיתם בדרגה השלישית של כעס, כיצד האדם הזה איבד שליטה לגמרי על עצמו, התפרץ בצורה אכזרית, התבטא במילים שאפילו במילון אבן שושן מופיעות, וממילא זו הדרגה העוצמתית ביותר של הכעס האנושי. הוא התפרץ לגמרי. חז"ל מכנים את זה שכל מיני גהנום שולטים בו. ואם היינו שם, היינו רואים את זה בעצמנו. אבל אני מתאר לעצמי שהדוגמה הזאת תספיק לנו. מצביע אחד התלמידים ואומר, אני חושב שיש דרגה רביעית. אומר לו, פסיכולוג, לא נראה לכם שראינו. אומר לו, הסטודנט, אני יכול לנסות? אומר לו, בבקשה. לוקח את הטלפון, עושה חיוג חוזר. אומר, שלום. אומר, שלום. קוראים לי חיים, מישהו חיפש אותי? זהו, עכשיו הוא כבר שופך עליו את הכל. יש דרגות של כעס. כמו שיש דרגות בהתכעסות, נקרא לזה ככה, יש דרגות גם בעבודה על כעס. כל אחד מאיתנו במידה כזו או אחרת נגוע במידה הזאת של כעס. המזל גדי מדי פעם משפיע על כולנו. ההרגשה הזאת של גדי שרוצה להתפרע, רוצה להסתער, רוצה לעשות מה שבא לו, וכרגע מישהו עכשיו כופה עליי דבר מסוים, אני לא מוכן לקבל מוסכמות. אני לא רוצה. יש לי את הגאווה האישית שלי שהגדי מאוד מאוד מצפיין איתה. הפראות הזאת היא הגדאית. העז שהיא גדולה. מישון עזות פנים. מעין חציפות מסוימת, הכל מגיע לי. אם מישהו לא עושה מה שאני רוצה, אני מתעצבן. סליחה, מה זה צריך להיות? וזה אחד הדברים, אני אומר לכם, שבעולם המערבי שלנו, לצערנו הרב, זה גורם את החורבנות בבתים הטובים ביותר. אם אדם לא מסוגל לעבוד על עצמו, לא מסוגל לשלוט על הכעס שלו, אי אפשר לחיות בחברתו. קשה מאוד, מפחיד, מלחיץ. לכן חז"ל אומרים שהמוטיב הראשוני שצריך להוביל אותנו, אני צריך להשתנות, אני יכול להשתנות, אבל מה שיותר מכל אני צריך לרצות להשתנות. הגמרא מספרת קצת מושגים, תראה לאיזה דרגה אדם מסוגל להגיע. הדוגמה של האנטי כעסן היה אידיאלי ביהדות. אומרים חז"ל זה היה הלל הזקן. אחד מחכמי הגמרא, שהגמרא מספרת עליו קצת דוגמאות עד כמה הוא לא היה כעסן. או יותר נכון, סבלן. קצת שאנחנו נקבל מושגים לאן אנחנו אמורים לשאוף. הלל הזקן בערב שבת נכנס למקלחת, מכין את עצמו לקראת שבת. הזמן הלחוץ ביותר במהלך השבוע זה אותו ערב שבת. זמן לחוץ, זמן שהוא קצת, מה שנקרא, צריך לדחוף קדימה כי צריך להספיק שבת נכנסת, בפרט בשבתות של החורף, שבתות קצרות. מישהו קורא לו מעבר לדלת. מי כאן הלל? מי כאן הלל? מספר את הגמרא מסכת שבת. הלל, שומע מישהו קורא לו, אז הוא יוצא מהמקלחת, מתעטף עם החלוק וניגש לחוץ. לראות מי דורש אותו. אם זה היה אני? אני במקלחת עכשיו, סליחה. אז הוא קורא, מי זה הלל? אפשר להכיר אותו? מי זה בכלל? שיחפש אותי. יש אנשים כבר מתקדמים, אפילו שמישהו דופק בדלת, אז הם שואלים, שוכרים את הילד, איך תראה מי זה? אז שואלים את הילד, מי זה? הילד אומר, זה השכן ממול. תגיד לו שאני לא בבית. אז הלל הזקן לא כזה. מתעטף, יוצא החוצה. ניגש אל אותו אדם, אומר לו, כן, מה אני יכול לעזור לך? אז אותו אדם בכוונה, תבינו, התערב עם חברו שהוא יצליח להרגיז את הלל, להכעיס אותו. אז הוא החליט לתפוס אותו ברגע הלחוץ ביותר, ולשאול אותו את השאלות המטופשות ביותר שרק אפשר למצוא.
אז הוא שואל את הלל, סליחה, יש לי שאלה, למה, נגיד בימינו, זה בערך השאלה של הגמרא, למה העיניים של התרמודיים מלוכסנות, טרוטות, אומרת הגמרא? למה העיניים של הסינים ככה הם מלוכסנות? אתה יכול להגיד לי? זה מה שמפריע לך עכשיו, שזה אתה מוציא עם המקלחת, שתהיה לי בריא. מישהו שלח לי שאלות, בערך בסגנון הזה. הוא שואל לי, תגיד לי, איך הגיעו השלטים של אסור לדרוך על הדשא, לדשא? שאלה אחרת אומר לי, תגיד לי, למה הכבש לא מתכווץ בגשם? דהם אומר לי, יש לי עוד שאלה בשלך. תגיד לי, מה הכבשים סופרות שהן לא יכולות להירדם? אבל עכשיו השאלה ממש תפיל אותך, אומרת, לא, אין לך תשובה על זה. לחם שמרוח בחמאה, תמיד נופל עם החמאה למטה. חתול, תמיד נופל עם הרגליים למטה. מה יהיה אם אני אמרח חמאה על הגב של החתול? איך הוא ייפול אז? טוב, זה שאלות גאוניות, אני חושבת, זה באמת ראוי לתשומת לב, אבל תשמע, אם יהיה לי הרבה זמן פנוי, אני אענה לך. אבל עכשיו, הלל הזה כן רגוע. הבחור הזה אומר לי, טוב, שאלה האחרונה, אבל אל תיפגע כבוד הרב, סליחה שאני אומר. תגיד לי, שמן תירס עושים מתירס, שמן גוזים מגוזים, ממה עושים שמן תינוקות? טוב, אבל שאלות טובות מאוד, באמת, שאלות רלוונטיות. אז אותו אדם שואל את הלל, ברגע הכי לחוץ בשבוע, ערב שבת, הוא מתקלח. למה העיניים של הסינים עכשיו ככה הם מלוכסנות? אז הלל אומר, שאלה טובה שאלת, והוא עונה לו ככה בסבב פנים יפות, תשובה. הוא לא מפסיק. טוב, שלום, להתראות. הלל חוזר למקלחת, שוב פעם מישהו צועק מבחוץ. מי כאן הלל? מי כאן הלל? שוב פעם מישהו קורא לו. אי אפשר לתת לאדם לסבול בחוץ. מה? אני חייב, אסור לו להתעכב. הוא יוצא החוצה, מתלבש. כן, מה אני יכול לעזרה? שוב פעם, הוא מאחורה. עוד פעם, זה אומר אתמול. עכשיו, איך שהייתי רואה אותה כבר מזמן, לא הייתי מדבר איתו, אני כבר מכיר, מה הולך לשאול אותי? הלל, כן, מה אני יכול לעזור לך? יש לי שאלה, תגיד, למה, לא יודע מה, הכפות של הידיים, האנשים הקושים לבנות, הרי הם שחורים, איך זה, איך כפות הידיים לבנות? שאלה טובה, באמת, זה דבר מופלא. הוא נותן לו תשובה, אומרת הגמרא. בעדינות, בנועם, סבב פנים מאוד יפות. אחרי 3 דקות, הלל חוזר למקלחת, פעם שלישית. עד שאומר לו, תגיד לי, אתה הלל נשיא ישראל שעליו מדברים כל כך? אמר לו, כן. אז שלא ירבו כמותך בישראל. גם ברכות הוא מחלק לציון. אני מתי הלל, תקופץ עליו. לא, תראה, אני נותן לך מזמני. תגיד תודה, יודע מה, אל תגיד תודה, אבל לפחות תהיה בן אדם. שלא ירבו כמותך בישראל. אמר לו, למה אתה אומר לי ככה? אומר, כי אני התערבתי שאני אוכל להכעיס אותך, והתערבתי על 400 זוז, הרבה מאוד כסף. ואני לא מצליח. אמר לו, כדאי שהיית מפסיד 400 זוז, כי אני לא מתכוון לכעוס. זה הסמל כביכול עבורנו לאדם שלב, לאדם רגוע, לאדם שבעצם יש לו אתגרים בחיים, כי לכל אחד מאיתנו יש אתגרים בחיים. כל אחד מאיתנו נמצא במאבקים לפעמים, ופתאום העצבים עולים. הקדיש שבתורכנו מתעורר, הכבד מתחיל לעבוד, הדם עולה לראש, ואתה רוצה להגיב, אתה רוצה לכעוס, אתה רוצה להתפרץ. האלוקים מצפה מאיתנו שלא נהיה כמו גדיש שהוא לא יכול לשלוט בעצמו, אלא כמו בן אדם שיכול להחזיק את המושכות בידיים, לשלוט על המערכת. ולכן אומרים חז"ל, העבודה של חודש טבת, ובכלל בחיים, לקחת את המושג הזה של מידות באדם ולשלוט בהם, לתרגל אותם לטובתי. כי הכעס השלילי זה עשיו, זה אותו בנו של יצחק, שזה הכעס השלילי, הכעס המתפרץ, הכעס שבעצם לא שולט בעצמו. מצד שני, הכעס החיובי זה יצחק. שיש כעס, אבל כעס כביכול על עצמי. איך אני יכול להשתפר? איך אני יכול להיות יותר בסדר? לא על הזולת. אחת הסגולות להינצל מכעס, אומר חז"ל, זה להבין את חומרת הדבר. אז אני אומר, אני ליקטתי לעצמי רק קצת מושגים מתוך הגמרות השונות, מתוך הזוהר, על גנות הכעס. כשנבין להם קצת מושגים, אז כעסתי, מה קרה? אז מה קרה? אני בן אדם, לא? אומרת הגמרא מסכת פסחים, כל אדם שכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. והגמרא נותנת מספר דוגמאות איך חכמי ישראל, אפילו משה רבנו, כאשר הוא כעס, נסתלקה ממנו חוכמתו. הסתלקה ממנו הנבואה. ממשיכה הגמרא ואומרת,
כל הכועס, אפילו פוסקין עליו גדולה מן השמיים. אדם שהוא כועס ונידון משמיים כביכול להצלחה. הוא אמור להתקבל לעבודה מאוד טובה. הוא אמור להצליח בשידור, בזיווג, אני לא באמת לא יודע מה. פסקו עליו גדולה מן השמיים. אם הוא כועס, אפילו פוסקין עליו גדולה מן השמיים, מורידים אותו. הגמרא מספרת את זה על אליאב, אחיו של דוד, הבן של ישי. ישי היו לו 7 בנים, אחד מהם היה אליאב, שהוא היה אמור להיות המיועד להיות משיח ישראל. ממנו הייתה אמורה לצאת שושלת בית דוד, והמשיח היה אמור לצאת ממנו. רק כיוון שהוא כעס על דוד בפעם אחת, האלוקים כבר אמר לשמואל שבא למשוך את המלך, את מלך המשיח שאז דוד, אמר לו, מאסתיהו, אני כבר לא רוצה אותו. הוא כעס פעם אחת, הפסיד. פסקו עליו גדולה מן השמיים. הוא רוצה להתקבל לאוניברסיטה, רוצה להתקבל לעבודה טובה. כעס יכול לגרום לי להפסיד המון. אמר רבי יונתן, כל הכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. שנאמר ציטוט מקהלת פרק י' א', והסר כעס מלבבך, והעבר רעה מבשריך. אומרת הגמרא, ואין רעה אלא גהנום. אדם שכועס, כל מיני גהנום שולטים בו. הוא מאבד עכשיו את המציאות שלו. הוא לא יכול לשלוט בעצמו. וכמה פעמים אנחנו התבטאנו לא טוב בכעס, פגענו באנשים, העלבנו, ואחרי זה אנחנו מצטערים. אחד מהדברים שאדם נמדד בהם. 3 דברים אומרת הגמרא. כיסו, כוסו וכעסו. ספר היצירה לימד אותנו שהחודש הזה נברא באות עין. האות עין בקבלה מרמזת על מעיין. מרמזתי על מה שקורה בתוך האדם. מעין מעיין נובע מהפנים כלפי חוץ. לכן אומרת הגמרא, קלה. קלה. שעיניה נאות איננה צריכה בדיקה. אני דרך העיניים של אדם יכול לקרוא מי זה אדם. אני לא מדבר רק על אירדיאולוגיה, שזה תחום ברפואה אלטרנטיבית שיכול להבחן מחלות בצורת גלגל עין. אני מדבר על מציאות שדרך העיניים של אדם, אתה רואה אם הוא אדם רשע, אם הוא אדם טוב, אתה קולט את זה המון. העיניים משקפות את הפנים של האדם. בפנים משתקף הפנים. לכן העין משון מעיין. העין הגימטריה שלה זה 70. חז"ל אמרו לנו שנכנס יין, יצא סוד. מה הכוונה? יין בגימטריה זה גם כן 70. י' י' זה 20, נ' זה 50, ביחד יין זה 70. כאשר אדם שותה יין, אז הוא בעצם מאבד קצת את המחסומים המיידיים שלו. קצת נחשף מי הוא באמת. ואני אומר לכם על עצמי, אני חייב לספר לכם. אני ברוך שבשנים האחרונות חוגג, נקרא לזה מסיבות פורים, בקרב בחורי הישיבה. אצלנו בישיבה בקריאת ספר, וזו תופעה מדהימה, אני חייב להגיד לכם. זה היום היחיד בשנה שיש מצווה להשתכר. כל השנה לא מומלץ להשתכר בכלל, זו מידה לא טובה. שיקור זה דבר שהוא ודאי מגונה בתורה. יום אחד בשנה יש מצווה לשתות יין עד דלא ידע. עד שאני ממש לא יודע בין ארור המן לברוך מרדכי. טשטוש גמור גמור. כמובן שיש כאלה שאומרים שאין הכוונה ממש שאני אשתכר לגמרי, אלא כוונה שאני אישן ואני לא ידע, או כל מיני דרכים כאלה ואחרות בהלכה, אני לא פוסק כרגע את ההלכה, מה צריך לעשות. אבל באופן הפשטי של הדברים, הגמרא אומרת, צריך, חייב אינש לבסומי. חייב אדם להתבשם בפורים עד דלא ידע. ואתם צריכים את האנשים שמשתכרים. אז אתה רואה באמת מי זה בן אדם. בהתחלה הוא יכול לשחק אותם מאוד מאוד נחמד. פתאום יורדים המסכים. אז אתה רואה בחור שמתחיל לבכות פתאום. כאילו, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. כזה חמוד, אתה רואה? זה חמוד כזה. אחד אחר, לא יודע, קופץ על החבר שלו, חונק אותו, מוציא סכינים, לא יודע מה. כל אחד. הפנים יוצא. נכנס יין, יצא סוד. יין בגימטריה זה 70. סוד בגימטריה זה גם כן 70. הסמך זה 60, ו' וד' זה 10. נכנס יין, יצא סוד. העין בעצם מבטאת את הכוחות הפנימיים שבאדם, המשתקפים החוצה. ולכן הכעס, הכבד, זה אחד מהדברים שאדם נמדד בו, כמו שבכוסו של האדם אדם נמדד. כאשר הוא שותה, אני רואה מה הוא באמת בפנים. כאשר אדם כועס, אני רואה משהו בפנים. כמו שכביכול כאשר הוא נמדד בכיסו,
גם דבר שהוא חבוי, סמוי. האם הוא פותח, האם הוא מוציא, האם הוא נותן. אדם נמדד בשלושה דברים. לעניינו, בכעסו. בוא נראה איך אתה מגיב בכעס. האם אתה מתפרץ? האם אתה פוגע? האם אתה מעליב? או חס ושלום הרבה יותר גרוע מזה. הרבה יותר גרוע מזה לצערנו הרב. לכן אומרת הגמרא שאדם שכועס, כאילו עובד עבודה זרה. כאילו עובד עבודה זרה. ותבינו, אנחנו לא מצאנו את זה בשום עבירה אחרת כמעט. אדם שלא מניח תפילין, אז לא כתוב עליו כאילו עבד עבודה זרה. מדוע אדם שכועס, נאמר עליו שכאילו עובד עבודה זרה, לכן אסור להסתכל עליו באותו זמן. כל מיני גהנום שולטים בו, ואומרים חזל, לא להסתכל עליו בעיניים באותו זמן. כבכל, פעם ראיתי זה, זה מפחיד. לראות עיניים של אדם שכועס מאוד. אתה רואה אש כביכול של זעם, של רוע, יוצאת לו מהעיניים. לא להסתכל על אדם שכועס, הוא מחזל. בזמן שהוא כועס, כל מיני גיהנום שלטים בו. כי אם אדם מגיע לכעס, הפגם העיקרי שלו זה באמונה. כי אחת הסגולות להינצל מכעס, ואנחנו נדבר על סגולות איך להינצל מכעס תכף, אבל אחת הסגולות להינצל מכעס זה לדעת, יש הרבה שלוחים למקום. הרי אדם לא נוקף אצבע מלמטה, אם לא מכריזים עליו מלמעלה, זה א' ב' ביהדות. זאת אומרת, אם האדם הזה פגע בי, אם האדם הזה העליב אותי, אז הוא הרי שליח מהקדוש ברוך הוא. בורא עולם שלח אותו. אז אם אני מתעצבן, זה כמו שאני אתעצבן על הדבר. דבר נחמד, אני הולך עם שק כזה של מכתבים, שולח מכתבים בדואר. והוא שלח לי בדואר מכתב שלא ככה אני הייתי רציתי לראות אותו. אני לא יודע מה, מס הכנסה, עיקולים, צבא, כל אחד עם הבעיות שלו. תראו לכם, אדם מקבל כזה מכתב בדואר. רואה את המכתב, בא לדבר, סליחה מכבודכם, מפרק אותו במכות. מה עשה הדבר? סך הכל הוא שליח. הוא שליח. אם יש לך בעיה, תברר את מי ששלח איתך את המכתב הזה. מי ששלח את המכתב הזה. הבעיה העיקרית זה בכלל, לא באף אחד אחר. ולכן אין לי מה לכעוס על השני. לכן כשהזכרנו כבר דוד המלך, ששמי בן גרה בא ומקלל אותו, כללה נמרצת, אומרת הגמרא. שמי בן גרה, ראש הסנהדרין, מבזה את דוד המלך. אז אותו שר צבא שדוד המלך רצה להגיב. רצה לשלוף את החרב ולהוריד לו את הראש. איך אתה מעז לבזה את המלך? דוד המלך עצר אותו. ואמר לו, השם אמר לו, כלל. בורא עולם שלח אותו, אתה אל תיגע בו. זה ביני לבין הקדוש ברוך הוא, כנראה זה מגיע לי. אחרת לא הייתי מקבל את זה. אם אדם היה חי יותר באמונה, זה חיים אחרים לגמרי. אני הייתי הרבה פחות כעסן. ולכן מי שכועס, כאילו עובד עבודה זרה, כי הוא כרגע לא מאמין. גם באמונה שלו גורמת למעין עבודה זרה כביכול. אם היינו חיים קצת יותר באמונה, יש לי אבא בשמיים שמשגיח על העסק. אין סתם בעולם. אני אומר, נפגשתי בספר שנקרא עמך כולם. חיבר אותו יהודי בשם חנוך טלר. ספר שתורגם לאנגלית, אני ראיתי את הספר עוד באנגלית. הוא מספר שהוא סיפורי חיים של אנשים, שאותו חנוך טלר אומר שהוא בודק אותם ישר והפוך לפני כן, ורק אחרי זה הוא מפרסם אותם. ככה שהסיפורים ודאי הם אמיתיים. הוא מספר לאדם שגר פה בארץ, חיים קוראים לו. חיים הוא נהג מונית, שלא יודע מצרות, אבל חסרה לו רגל שמאל. תכף אני גם אספר גם איך חסרה לו. הוא נוסע רכב אוטומטי, הוא מסתדר, הוא נהג מונית. אותו חיים מספר שם את הסיפור חיים שלו, ואומר שיום אחד הוא מקבל בקשר הודעה להגיע לנמל תעופה בן גוריון. לקחת איזשהו תייר אמריקאי, לעשות סיבוב בירושלים, מספר נופים ואתרים, ואז לשים אותו במלון שלו בירושלים. בסדר, נשמע את עבודה נחמדה, נסיעה קלה מאוד. הוא מגיע לנמל תעופה בן גוריון. הוא רואה תייר בסביבות גיל ה-75-80 שלו, מלא מזוודות, והוא מתחיל להעמיס את המזוודות לרכב. הם יוצאים לדרך. זה היה בתקופה שלנו עכשיו, דצמבר, כסלו. תקופה שאמורה להיות גשומה, אז באמת הייתה גשומה. הגשם קולח בחוץ והם נוסעים בדרך לירושלים. פתאום, התייר האמריקאי הזה מוציא סיגר. מוציא סיגר. ומתחיל לעשן בתוך המונית. חיים הזה מספר, תבינו, כל התריסים מוגפים. פתאום נהיה כמו איזה מיסוך עשן כזה במונית. אני לא רואה איך לנסוע. מה, הוא נורמלי? עכשיו, לפתוח את החלון לא שייך, יכנסו גשמים. להגיד לו שיחבא, אני לא יודע, אדם מבוגר, זקן, ייפגע, לא ייפגע, הקליינט תמיד צודק, ככה לימדו אותי. מה אני אעשה? אני נחנק, אני לא הולך לנסוע. אמרתי לו, אעשה לו מידה כנגד מידה. אני יוציא פקט טיים, יתחיל לעשן לו בפנים, יראה לו שגם בישראל יש סיגריות. הוא לא יבין, תראה בזה, שתנוע לך, תעשה לחברך. טוב, אני מוציא את הפקט טיים,
בא להדליק את המצית החשמלי של הרכב. ההוא מאחור אומר לי, היי, היי, בוס, do you want light? אתה רוצה אש? אני עושה לו כן. אז הוא מגיש לי את המצית שלו מאחורה. אני מסתובב אחורנית כדי להדליק את הסיגריה, תוך כדי נסיעה. הוא מגיש לי את המצית, וכאשר מגישים משהו כלפי קדימה, השרבולים עולים. כאשר השרבול שלו עולה, אני רואה שיש לו מספר על היד. מספר עם 4 ספרות. שלא נדע מצרות של הניצולים מהניסיונות של מנגלה, יימח שמו וזכרו, שהיה טבוע עליהם מספרים על היד. אותו חיים אומר, שאני רואה את המספר על היד, אני מקבל צמרמורת בכל הגוף. אני לא יכול להתרכז בנסיעה. אני עוצר את הרכב בצד, אני אומר לו, תגיד לי את האמת. נשאר לך מישהו מהשואה שניצל? אמר לי, אף אחד. אתה בטוח? אומר, תראה, היה לי אח אחד. הוא עמד בתור לפניי לניסיונות. אני הצלחתי לברוח בדרך לא דרך. אני נתן את צלעת משם, שהוא גמר את החיים שלו, צרינו הרב, כמו כל השאר האחרים שהיו בדרך. ואז אומר חיים, תקשיבו טוב. אני באתי לארץ בתור תייר אמריקאי בגיל 17. עשינו פה סיבוב בארץ והתנדבנו בקיבוץ בצפון הארץ. אחד מהדברים הטובים שהקיבוץ הזה היה עושה, הוא היה מאמץ אנשים מהשואה שנקראו מוזלמנים. מוזלמנים, הכוונה אנשים, נקרא לזה תימהוניים, או בלשון הרחוב, נפגעי חרדה. אבל ברמה הגבוהה ביותר שרק אפשר לדמיין, הם לא מתקשרים בסביבה, לא מדברים. הקיבוץ הזה היה מאמץ אותם, ונותן להם כמה מבנים ככה בקיבוץ, והם עושים עבודות מזדמנות. נהדר. אחד מהמוזלמנים האלה קראו לו זלמן. זה לא היה השם האמיתי שלו, כך אנחנו קראנו לו. זלמן, המוזלמן, זה הסתדר לנו. אבל לא יודע אנחנו קוראים לו באמת, הוא לא תקשר עם הסביבה בכלל. בוקר אחד מספר חיים, אני קם. במקום ללכת לארוחת בוקר, לחדר אוכל כמו כולם, החלטתי ללכת ישר לעבודה. הקיבוץ הזה מייצר רסק תפוחים. אני מעמיס מסעית עם תפוחים, נוסע ברוורס לעבר המתחנה של התפוחים. אני לוחץ על הכפתור כדי שתא מטען יעלה כלפי מעלה, וישפכו התפוחים לעבר המתחנה. אני לוחץ, זה לא עובד. אני לוחץ, ואז אני עליתי על תא מטען לראות אולי משהו למעלה לא בסדר. ואז הוא התחיל להתרומם. תא מטען התרומם, התפוחים מתחילים לגלוש כלפי המתחנה, ולא שמתי לב שהסנדלים שלי רטובים. ואני מחליק, טק. אני נופל ומתחיל להידרדר עם התפוחים לעבר המתחנה. אני מנסה להיחס במסעית, אבל התא מטען חלק, ואני לא מצליח לעצור את עצמי. אני נגרר, אני נסחב לעבר המתחנה, ועוד רגע אני עומד להיפגש עם המתחנה. אני מתחיל לצרוח צרחות אימים, הוא מספר. שמישהו ישמע אותי, שמישהו יבוא להציל אותי. אף אחד לא שומע אותי, כולם נמצאים בחדר האוכל ואוכלים. אני לבד. אני מבין שאני גומר את החיים שלי. אני צורח צרחות עם מישהו, אולי מישהו ישמע אותי. אף אחד לא שומע אותי. ופתאום אני מרגיש לחץ גדול ברגל. הרגל שלי כנראה נכנסה כבר למתחנה. אני צורח כאבי תופת אני מרגיש. פתאום ידיים של מלאך המוות תופסות אותי. זה לא היה אבל מלאך המוות, זה היה זלמן המוזלמן. מנגריה ליד, הוא פשוט היה נראה כמו מלאך המוות. הוא תפס אותי, ואני לא אשכח בחיים שזהו היה, כי היה לו מספר על היד, עם 4 ספרות. אני איבדתי את ההכרה, מספר התעוררתי בבית חולים רמב״ם בחיפה, אחרי ניתוח לקריטת הרגל מעל הברך, והייתי תקופה ארוכה בהחלמה, הוא מספר. היה לי הרבה מאוד זמן לחשוב. אחד מהדברים שלא לא, לא, לא הרפו לי מהראש, למה באתי לארץ בכלל? הייתי בארצות הברית, בחור בן 17, הכל היה לי. אז עניתי לעצמי, כי אני יהודי, באתי לארץ הקודש. ואז שאלתי את עצמי, לא אחרת, אז רגע, אבל במה אני יהודי? במה אני יהודי? אני נראה כמו גויים, מדבר כמו כל החברים שלי גויים, במה אני יהודי? ברית מילה. גם החברים שלי גויים עשו ברית מילה מטעמי בריאות. הפריע לי מאוד. אמרתי, אני רוצה יותר להיות יהודי באמת. אני, כשאני יוצא מבית החולים, הדבר הראשון שאני רוצה זה שני דברים. א', ללמוד יהדות, ב', להיות תושב ארץ ישראל. אם אני יהודי, אני יהודי עד הסוף. התקשרתי לזלמן המוזלמן, להגיד לו תודה רבה שהוא הציל את החיים שלי. אבל לא היה מי לדבר, הוא גם גמגם, לא קולט. החלטתי להיות תושב ארץ ישראל. הוצאתי תעודת זהות רבותיי. ואז הוא אומר, כאשר קיבלתי את תעודת הזהות שלי, קיבלתי צמרמורת. מספר תעודת זהות שלי, 4 ספרות האחרונות, הן הספרות הזהות. המספר שראיתי לזלמן המוזלמן על היד. ברגע הכמעט אחרון של החיים שלי. אותם ספרות שבתעודת הזהות שלי האחרונות, 4, הם אותם ספרות שראיתי לזלמן המוזלמן על היד ברגע הכמעט אחרון של החיים שלי. אמרתי, טוב, אולי זה מקרה, אולי זה לא. אבל אחרי שנה וחצי זכיתי להתחתן, ועברנו לגור בדירה סחורה באחת הערים פה בארץ, והזמנו קו טלפון.
כשהגיע קו הטלפון, אני פרצתי בבכי. אשתי שאלה אותי, מה קרה? הכל בסדר? סיפרתי לה את כל הסיפור שסיפרתי לכם עד עכשיו, אבל בנוסף לפרט אחד. מספר הטלפון שלנו, הארבע ספרות הראשונות, הן זהות לארבע ספרות האחרונות של מספר תעודת הזהות שלי, וזה ארבע ספרות שראיתי לזלמן, המוזלמן, על היד ברגע הכמעט האחרון של החיים שלי. עכשיו הבנתי שזה ודאי לא מקרה. אבל כשלקחתי את התייר האמריקאי ויצאנו לדרך, הוא אומר לי, do you want light? אני מסתובב אחורה, הוא מגיש לי את המצית, אני רואה שיש לו מספר על היד. אני יוצר את הרכב בצד, אני שואל אותו, יש לך מישהו מהשואה שנשאר עדיין בחיים? אמר, היה לי אח אחד שעמד בתור לפניי לניסיונות. אני מתאר לעצמי שהוא גמר את החיים שלו כמו שכולם. אמר, רבותיי, המספר שראיתי לתייר על היד, זה המספר הבא בתור לזה שראיתי לזלמן המוזלמן על היד. הבנתי דבר אחד, משהו פה לא מקרה. עשיתי אחד ועוד אחד, בינגו. אני נוסע לצפון הארץ. סובבתי את הרכב, פרסה, במקום לירושלים, אני מתחיל לדהור לעבר הקיבוץ. ההוא מאחור התחיל שתולל לי, בוס, ג'רוזלם. אמרתי לו, שב בשקט, יהיה בסדר, אני לוקח אותך למקום טוב. לא רציתי לפתח ציפיות, כי אולי אני הוזה, אולי אני חולם. משהו פה כנראה לא הגיוני, אבל משהו פה בוודאי ניסי. אנחנו יוצאים לעבר צפון הארץ, אנחנו מגיעים, אני לא עוצר בשין ג' נוסע לתוך הקיבוץ, חורק את הרכב ליד הנגריה, יוצא, נכנס לנגריה ורואה את זלמן המוזלמן, מטטה את הנסורת. אני יוצא ומעל הבחור הזה, החוצה, אאוט! אומר, לא יוצא, בוס, ג'רוזלם. פתחתי לו את המטען, זרקתי לו את כל הדברים החוצה. הוא ראה, אין לו ברירה, הוא יצא. תפס אותו ביד, גררתי אותו לעבר הנגריה. הבאתי אותו ליד זלמן המוזלמן. תפסתי להם את השרבולים, הפשלתי לשניהם את השרבולים ושמתי יד ליד יד. הם מסתכלים על הידיים. מרימים את העיניים. אז התייר האמריקאי אומר לשני, סולי? אמר לו, מנדל, אתה עדיין בחיים? הם נפלו בוכים אחד על הצוואר של השני. אמר, חיים, אני עדיין עם לב רגיש, אני לא יכולתי לעמוד בזה. נפרדתי מהם, נכנסתי לעמוד, התנסעתי הביתה. אבל כל הדרך לא הפסקתי לבכות מצד אחד, ולהודות לקדוש ברוך הוא מצד שני, שהיום אני חש את זה, ויודע, שיש לנו אבא לגדול בשמיים שמנהל את העניינים. אין סתם בעולם, מהמקרה הקטן ביותר למקרה הגדול ביותר. ממילא, אם עכשיו קורה לי איזשהו ניסיון של כעס, בוא נראה איך אתה מחזיק מעמד. בוא נראה איך אתה לא נשבר, איך אתה לא מרים ידיים. תצליח, אתה מסוגל לזה. אבא בשמיים שלח לך יקירי מבחן. כמו שאומרים בתיכון, בוחן פתע. זה מילה קצת רגישה אצלי. אני בתור תמיד לא אהבתי את הרגעים האלה. מבחן, אתה יכול לא לבוא, אתה יכול להכין שליפים קצת, משהו להעתיק. אבל בוחן פתע, תוציאו בבקשה דפים. דפים ועתים ועתים ודפים, עכשיו לעשות יש בוחן פתע. אתה לא מוכן, אתה לא יודע איפה זה בא לך. בורא עולם שולח לך בוחן פתע. מבחן. אתה מאמין או לא מאמין? אתה מתפרץ או לא מתפרץ? אתה בן אדם או בהמה? תבחר. כי אתה יכול להיות גם את זה וגם את זה. מבחן בכעס, חודש טבת. אומרת הגמרא, לא רק זה, אלא אם אדם כועס, אמר רבי ירמיה מדיפתי, אחד מחכמי הגמרא, משכח תלמודו ומוסיף טיפשות, שנאמר כי כעס בחק כסילים ינוח. אם אתה כועס אתה כסיל, טיפש, כביכול אומרת הגמרא, חס ושלום. אף אחד מאיתנו לא רוצה כזה תואר. אז תעצור את עצמך, אל תתעצבן. תדע שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק לטובה, ותכף נבין איך אני יכול מבחינה סגולית ורעיונית לפתור את הבעיות. הדבר האחרון אומר הארי הקדוש, שער רוח הקודש. כי כאשר יכעוס האדם, הנה הנשמה הקדושה שבו מסתלקת. הוא מסתלקת ממנו לגמרי ונכנסת במקומה נפש מצד הקליפה. מסביר הארי הקדוש בשער רוח הקודש, שברגע שאדם מתעצבן, בניגוד להרבה עבירות אחרות שלו, מצאנו כזה תיאור. הנשמה הקדושה שלו מסתלקת ממנו חס ושלום. ובמקומה נכנסת הנשמה מהקליפה, מהסטרחה. וזה סוד מה שנאמר הכתוב, טורף נפשו באפו. כי ממש טורף נפשו, טורף משון טרפה. הוא פסל את הנשמה שלו. טורף נפשו באפו, שממית אותה באפו. אפו הכוונה כעסו, כמו שנאמר, חרון אף. אז ודאי שאף אחד מאיתנו לא רוצה לקבל כזה
תיאור. כזה סטיקר שיעמוד מאחוריו, אתה כסיל, טיפש, למה אתה כועס? הרי בינינו לא יוצא שום דבר מזה שאתה כועס. תבדוק, בעבר, בהווה, בעתיד, שום דבר לא יוצא מזה שאתה כועס. אפילו שאתה רוצה לחנך את הילדים. ואתה צריך כביכול להיראות כאדם כועס, שיקבלו ממך מרות. אבל בשום פנים ואופן אסור לך באמת לכעוס. אז איך אתה רוצה? מה? איך אני אראה כאילו? תהיה שחקן. ראיתם עם סרט? בכל סרט זה נראה לי כל כך אמיתי. עוד רגע באמת הוא רוצח אותו, הוא מתעצבן עליו, הוא כועס עליו. סרט. תשים עליך מסכה של אדם כועס. זה נקרא כעס הפנים, מגדיר את זה הרמב״ם. אבל לא כעס פנימי. לא שיבער בך הכעס הפנימי עד כדי כך שהזוהר, בתיקון ממחת, בתיקוני הזוהר, מביא שעל הפסוק לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אומר הזוהר, לאדם אסור לכעוס בשבת, ואם הוא כועס זה כאילו מבעיר אש בשבת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם, הכוונה היא בפנימיות שלי, אני מבעיר אש של כעס. אש שיוקדת בעיניים של כעס, של הרס חס ושלום. ומכעס לא יוצא שום דבר טוב. מניסיון שכולנו לצערנו הרב. תשלוט בעצמך. אתה רוצה דרך? אני אתן לך. שני דברים סגוליים והשאר רעיוניים. קודם כל סגולות, אנשים אוהבים סגולות. ציצית רבותיי. ציצית. כתוב בספרים הקדושים, כנף הציצית. כנף בגימטריה 150. כעס בגימטריה גם כן 150. אדם שכועס, אומרים המקובלים, תסתכל על כנף הבגד שלך, על הציצית, סגולה למניעת כעס. כעס כמעט 150, כנף כמעט 150. סגולה נוספת, מי שאדם שהוא באמת בעייתי בכעס, אם הוא יכול לקרוא את כל ספר התהילים בפעם אחת. כי יש קוף נון פרקים בתהילים. 150 פרקים בספר התהילים. כנגד כעס. אדם שקורא את כל ספר התהילים בפרט ביום השבת, סגולה לביטול כוח כעס. אבל ישנם גם רעיונות שאני יכול להשתמש בהם כדי לעזור לעצמי לא לכעוס. דבר ראשון, זה באמת לדעת, זה סך הכל מבחן. זה לא אמיתי, זה ניסיון. הניסיון הוא עבורי, וזה רק לראות איך תתנהג. כמו שמספרים על יהודי אחד שהפך להיות הרב, אני זוכר את שמו הפרטי, אבל הוא הפך להיות רב בעיר בפרשבורג, באזור פולין. הוא היה רב צעיר, סך הכל בן 22, כבר מונה לרבנות. וסיפרו במסמך של הקהילה שם, שביום שהוא בא להתמנות לרב, הוא נכנס ללשכה שלו, של הרבנות, חיכתה לו שם אישה שנראית אישה מבוגרת, שהציגה את עצמה בתור אלמנה. והיא אמרה לו שיש לה דין תורה, מעין משפט על פי התורה, עם הפריץ של העיר. פריץ של העיר זה הייתה דמות מאוד מאוד, נקרא לזה, מפחידה, מטילה אימה. הוא היה בעל המאה, ותמיד גם בעל הדעה. היא אמרה לו שיש לה משפט, דין תורה, עם הפריץ של העיר. היא עבדה עבורו, הוא חייב לה הרבה מאוד כסף, והוא לא מוכן לשלם לה. היא מחכה כבר הרבה מאוד זמן, ביקשו ממנה שהוא יגיע היום לדין תורה אצל הרב החדש. אז אם כבוד הרב מוכן לזמן אותו בבקשה, אני מאוד מאוד אודה לו. הרב אומר, שום בעיה, אם זה כבר נקבע מראש, אני כבר שולח את השמה שלי כדי שיקרא לאותו פריץ. השמה שולח לאותו פריץ שהיה יהודי, דופק אצלו בדלת, ואומר לו, כבוד הפריץ, הרב החדש מזמן אותך עכשיו לדין תורה, מכיוון שהאלמנה, כפי שאתה כנראה יודע, במה מדובר, מחכה לך. אומר לו, הפריץ, סליחה? תראה, אני מכבד רבנים. אז תגיד לרב החדש הזה, שאני בעזר השאבות, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, גג, יבוא. אבל עכשיו, אני לא יודע מי הוא מדבר. טוב, השמש חוזר לרב, כבוד הרב, חבל לך, בוא נרד מהסיפור, לא כדאי להתעסק איתו, נוריד את האלמנה בעדינות. הרב אומר לו, אין שום, בשום פנים ואופן. היא מחכה לו כרגע, אני לא אתן לה להצטער. הם קבעו את זה מראש. תגיד לו, מיד להגיע לדין התורה, הרב החדש אמר. השמש הולך ממש בפחד כזה. דופק בדלת, מתפלל שהגביר לא יהיה. הפריט פותח את הדלת, מה אתה רוצה עכשיו? אומר לו, שמשתי, הרב מאוד מבקש שתבוא בבקשה, אתה יודע, יש לך דין תורה, תבוא, תעשה לי טובה. אומר לו, הפריט, אם עוד פעם אחת אני רואה את הפנים שלך פה, אתה תפעל לו תמונה אצלי בסלון, אתה רוצה להיות? תחזור לרב, תגיד לי, עם כל הכבוד, עוד שנה, שנתיים, בלי נדר, אני אבוא.
אבל ודאי לא היום. השמש חוזר לרב, אומר לו, הרב, תעזוב, בוא נרד מזה, בוא נרד מזה, אתה לא יודע אם יש לך עסק. אומר לו, הרב, אני יודע בדיוק אם יש לו עסק, אבל אני לא יודע אם הוא יודע אם יש לו עסק. תגיד לי, אם הוא לא מגיע עכשיו, אני מגדיר אותו כמוחרם, חרם. זאת אומרת, אנשים לא יוכלו לדבר איתו, הוא לא יכול לקנות בשום חנות, הוא לא יצטרף למניין עבורו כדי שהוא יגיע. השמש מסביר לרב, הרב, אתה לא יודע אם אתה מתעסק. זה אבו עלי, זה לא אדם רגיל. אומר לו, הרב, מיד תגיד לו, שיבוא. השמש מגיע לפריץ, זוחל לעבר הדלת, דופק בשקט, אולי הוא לא ישמע. הפריץ פותח, מה אתה רוצה עוד פעם? אומר לו, הרב אמר שאם אתה לא מגיע, אתה תהיה בחרב, תעשה לי את זה, מה אתה בוא? בורח. הפריץ אומר לו, אני בא. אני לובש את חליפת האיומים ואני בא. הוא מצטרף לשמש ומגיעים לרב. השמש כבר יודע, הולך להיות פה מה שנקרא בלשון הרחוב, יהיו פה מכות. הפריץ מגיע, הרב יושב בכיסא שלו, איך שהפריץ נכנס. פתאום חיוך מתפרס על פניה של האלמנה, הפריץ עצמו מחייך, ניגשים לרב, אומרים לו, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, התקבלת לעיירה. הרב לא מבין מה קורה פה. אז הוא אומר, זו לא האלמנה, ואני לא בדיוק הפריץ, אנחנו שנינו חברים במועצה של העיירה. פשוט רצינו לבדוק אותך, לנסות אותך בלשון הרחוב. אתה רב חדש, לא יודע אם יש לך חוט שדרה או אין לך. אנחנו לא מוכנים שכל רב כזה או אחר ינהל את הקהילה שלנו. הקהילה מספיק חשובה לנו. רצינו לבחון אותך, האם אתה עומד בדעתך איתן, או שאתה סתם רחרוחי שכל אחד שקצת מרים את הקול כלפיך, אתה מתקפל. עמדת בניסיון בהצלחה, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, התקבלת לעבודה. זה היה הצגה. אבל נבין טוב מאוד שעבורנו זה משחק החיים כביכול. אתגרים, ניסיונות. בוא נראה איך אתה מגיב, אל תתפרץ, אל תרים את הכל. לכן אחת האפשרויות באמת להינצל מכעס, כתוב בספרים שתי עצות טובות מאוד. אחת, אל תרים את הכל. תקבע לך נחרצות. לא משנה מה יהיה. אני את הכל אומרים, דבר מנחת, דבר בשלווה. אתה רוצה להגיד מה שאתה רוצה? תגיד, אבל אל תרים את הכל. אתה מרים את הכל, גם השני מרים את הטון. השני מרים את הטון, גם אתה מרים את הטון. ואז אף אחד לא שומע את השני, רק רוצה להשמיע את הטענות שלו, ואז מלא מזה אף פעם לא יצא דברים טובים. דבר בנחת. דבר שני כתוב בספרים, תשתדל לדחות את הוויכוח למחר. אתה עכשיו סוער. אתה עכשיו הורגש, אתה חייב להגיד מה שאתה רוצה. אל תגיד, אתה תצטער אחרי זה. אל תהיה גדי. אל תהיה קופצני, זריז, פזיז. תחשוב טוב. תפעיל שיקול דעת, כובד ראש זה נקרא. בניגוד לקלות ראש, שזה חוסר מחשבה, כובד ראש, הכוונה היא שאני, יש לי משהו כבד עליי. לא במהרה אני מוציא את המילים מהפה. תחשוב כמו מברק, אתם יודעים? החפץ חיים, אחד מגדולי ישראל בדור הקודם, כאשר יצא לעולם המושג הזה מברקים, הוא מאוד מאוד שמח. כלומר, הנה תראו שעכשיו אנשים יעריכו מה הערך של מילה. כי על מברק אתה משלם לפי המילים. כל מילה מדודה, אתה לא סתם תגיד מילים, לא סתם תכתוב דברים. הוא מאוד שמח כי מפה אדם צריך ללמוד, לברור את המילים שלנו. כל אחד יודע שראש הממשלה, אם הוא עומד בנאום כזה או אחר, פליטה הכי קטנה כבר תעשה רעש מאוד מאוד גדול, אם הוא רצה או לא רצה. לשקול כל מילה. אני ראש ממשלה אצלי בבית. אני ראש ממשלה אצל החברים. כל דבר ישפיע. אני לא מסוגל אפילו לדעת, תבינו טוב, עד כמה המילים שלי משפיעות. מה מילה אחת שלי יכולה לגרום ולגרור. ממילא להיות אחראי על המילים שלי. לדבר בנחת. לדחות את הוויכוחים למחר, שאני קצת תירגע. יש סגולה שכתובה בספרים? תצא מהחדר. צא מהבית. תחליף אווירה לכמה דקות, תחזור. אל תירא ישר כביכול, שהאצבע לא תהיה קלה על ההדק. כי את הכדור אפשר להחזיר אחורה. מילים שיצאו אפשר להחזיר אותם. זה כמו חץ, שיגרנו אותו. אחרי זה אנחנו מצטערים, אבל את הצלקת עשינו כבר. את הפצע כבר פתחנו. אחרי זה הרבה יותר קשה לרפא אותו. ולכן המציאות שלנו צריכה להיות בהגדרים הללו. חודש טבת, אומר ספר היצירה, נברא באורות עין.
הפין מרמז בעצם על הפנימיות של האדם מלשון מעיין, שנובע מפנים כלפי חוץ. ולכן עין בגימטריה של 70. כי זה אחד מהדברים שאדם ניכר בהם. בכוסו, בכיסו ובכעסו. לכן כעס זה גימטריה של 150. אמרנו כדי לפתור את זה יש לנו את הכנף, יש גם מקווה שזו אותה גימטריה. אבל מבחינתנו, אנחנו צריכים לדעת שזה בשליטתנו. הכבד אחראי על הנושא הזה. כולו דם. אבל שיש רתיחת דמים, אל תיתן לדברים לעבור את הגבול שאתה לא שולט בזה כבר. ראינו כמה חז"ל הגדירו לנו להתרחק מהמושג של כעס. אני זה שיפסיד בסופו של דבר. אדם יכול להפסיד עבודה. יכול להפסיד חס ושלום את אשתו. יכול שהילדים כבר לא יוכלו לקבל את המרות של האבא, כי האבא הוא פשוט איזושהי מפלצת שמתפרצת כל פעם, ואני לא מוכן לקבל מאדם כזה, כי אני מפחד ממנו, אני לא מעריך אותו כבר. הוא לא שולט בו, לא שולט בעצמו. ממילא אם אני רוצה שיקבלו ממני, אם אני רוצה שיעריכו אותי, אם אני רוצה שלמילים שלי יהיה משקל, יהיה חשיבות, לשלוט במילים, לברור אותם, ולדעת מעל הכל. בורא העולם מנסה אותך עכשיו. בוא נראה איך אתה מתמודד, בוא נראה איך אתה מגיב. ואתה תראה שברגע שתעמוד בניסיון, כבר אולי את השאר לא תצטרך לעשות. התמודדויות של כעס, של קושי, של חושך. לדעת, חודש טבת, המהות שלו זה אומנם עין ברוגז, אומר ספר היצירה. אבל רוגז יש לו שתי בחינות, רוגז של כעס ורוגז של לעולם ירגיז אדם יצר הטוב על יצר הרע, אומרת הגמרא. זה כוח רוחני שניתן לך לכעוס כביכול על הצד השלילי שבך. לכעוס על הצד הלא חיובי בך ולדחוף את עצמך קדימה לדברים כן טובים. אתה לא סתם גדי. גדי יש לו גם כוח ילדותי אבל חיובי. כוח של התחדשות. אבל מצד שני, המציאות של עז, של עז פני, שחושב שכל דבר מגיע לו. כל דבר הוא רוצה לאכול, מי שמכיר את העז. הכל מגיע לו. זה ודאי לא נכון. לדעת אלוקים מנסה אותי. הכל מכוון מלמעלה כדי לבחון האם אני מאמין או סתם מתפרץ. האם אני בהמה או אדם. הבחירה בידיים שלי. ואני יכול ודאי לעטות את הכף לצד החיובי. עד כאן חודש טבת. עד כאן העבודה הרוחנית. התוצאות של המבחנים. כל אחד יקבל בדואר. תודה רבה. לילה טוב.